שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל לצוף החול ולשוט בחזרה. פעם ראשונה שלך פה? לא, הייתי בתל דוב חצור. אתם הראיתי לכם את הכלי נשק, נכון? את הרובה, את המאג, את ה-05, מקלעים, נכון? מרגמה, הסברת לכם מה זה רימון. זה פעם ראשונה שלך במקום הזה? ואתה אוהב את המקום? יש לנו כאן את המרכבה שהיא תפארת המדינה שלנו. פה הייתי פעם שנייה כבר, זה חיל השריון, יד השריון. חיל הים הייתי באשדוד. מצודת יואב, מורשת של חיל גבעתי. מה כשאתה מקבל, כשאתה לוקח רימון ביד? איך מפעילים אותו? אתה פותח את הפקק וזורק אותו. את המצרה. את המצרה, ואז אתה זורק אותו לעבר האויב. ומה הבעיה? בצבא בחיל גבעתי, בעורב. הוא היה בגבעתי. כן. ומה אתה רוצה להיות? גם, להמשיך אותו. אני חושבת שאני אהיה חיילת קרבית. כן? אז אתה רוצה להיות תותחן שתהיה גדול? אתה רוצה להיות בתותחנים? כן. ואיפה אתה רוצה להיות? כשאתם נמצאים על הטנק, אתם מדמיינים משהו? הם כאילו במלחמה ויורים על הטנק ומנסים לפגוע בי. מה דמיינת? שאני הורגת אנשים. הם מסורים והם לובשים מדים בצבע חום עם ירוק. מה? ערבים. אני מדמיין שכל פעם אני רואה מולי ערבי מת, זה ממש שמח אותי כבר יותר. ומה אתה מדמיין שאתה נמצא על טנק? כלום! ערבים שרוצים אחריי, שרוצים להרוג אותי. באת לטנק, יורה בכולם טק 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 טק, הורגת את כולם? איך הרגש? הרגשתי מאושרת. איפה בצבא היית רוצה לשרת? בצפון, בשטחים, בעזה, ביהודה ושומרון? לבנון, הייתי הכי רוצה בלבנון. איפה היית רוצה להילחם? בעזה. אבל עכשיו החזרנו את לבנון, אז אין לנו מלחמה בלבנון. לא נורא, נחזיר אותם לשם עוד פעם. אתה מקווה שעד שאתה תהיה חייל, תהיה לנו מלחמה כבר עם לבנון עוד פעם? כן. מה נראה לך הנשק שאיתו אפשר להרוג הכי הרבה? המרכבה סימן 4. זה טנק תוצרת הארץ קודם כל, אחד הטנק מהטובים בעולם. יצא כולה לפני שנתיים. וכמה אנשים אתה חושב שאתה תצליח להרוג שתהיה חייל? 85. ואתה רוצה להיות בצבא שתהיה גדול? לא. לא רוצה להיות. למה אתה לא רוצה להיות? שלא יראו בי. ואתה חושב שבצבא מסוכן, שזה יכול לקרות? ולא מפחיד אותך להילחם בעזה, שזה הכל סמטאות קטנות? לא. לא מפחיד. כי אם יראו בי, יש לי חברים שיעזרו לי.